בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. שראי רומניה בישראל, רדיו יוניד דיגיש את כתב אמנתו לנשיא המדינה ראובן ריבלין. לראשונה מאז פרוץ מגפת נגיף הקורונה קיבל ריבלין כתבי אמנה מהשגרירים החדשים שהגיעו מרומניה, קולומביה, יוון, דנמרק וארגנטינה. יואניד מתחיל את כהונתו כשגריר לאחר עשרות שנים בשירות המאבק באנטישמיות וקידום זיכרון השואה. ראובן ריבלין הדגיש את התפקיד החשוב שמילא ביצירת מוזיאון השואה בוושינגטון הבירה. כמו גם את תפקיד חשוב שמילתה רומניה באימוץ ההגדרה של האנטישמיות בתקופת נשיאות הברית הבינלאומי לזכר השואה איכאה. אנו מעריכים מאוד עובדה זו, כמו גם את תמיכתה של רומניה בישראל בפורומים הבינלאומיים, אמר הנשיא. רדו יוניד הצהיר כי רומניה גאה להיות מובילה במאבק באנטישמיות, וכי הוא משוכנע שבעבודה משותפת מדינתנו יכולות לתרום רבות לרווחת העולם. השגריר דיבר גם על היוזמה להקמת מוזיאון המוקדש לתולדות היהודים והשואה ברומניה. מחקר שנערך על ידי משרד התיירות הישראלי טוען כי למעלה מ-91% מהרומנים רואים בישראל כיד בטוח בכל הנוגע למגיפת COVID-19. 88% מהרומנים מוכנים לנסוע לישראל ברגע שהמצב יאפשר זאת. בראש הסיבות שבגללן הרומנים נוסעים לישראל הוא הרצון לבקר במקומות הקדושים, הרגשת הבטיחות שהיד משרה לתיירים מזג האוויר הידידותי בכל ימות השנה הוא בילוי על חוף הים התיכון. אילת, ים המלח או תל אביב נמצאים במקום גבוה ברשימת התיירים הרוצים חופשת חוף, ביד שטוף שמש ובמרחק קצר מרומניה. 26% מהנשאלים אמרו שהם יגיעו לרומניה כדי לעלות לרגל. 24% כדי לשהות בחופים המפורסמים של ישראל, 21% יצאו לחופשה בעיר תל אביב ובירושלים, ו-20% מעוניינים לצאת לסיור בכל המדינה. לעומת זאת, המגיעים הרשומים ביחידות קבלת התיירים ברומניה במאי 2020 ירד ב-97% לעומת מאי 2019. עד 34,600 על פי הנתונים של המכון הלאומי לסטטיסטיקה. בין ה-1 בינואר לבין 31 במאי 2020 הגיעו מספר המבקרים למתקני תיירות ברומניה ל-1.8 מיליון אנשים, ירידה של 58% לעומת התקופה המקבילה אשתקד. לפי נתוני המדינה, מרבית התיירים הזרים הגיעו מגרמניה 29,600, מישראל 27,100, מאיטליה 25,900, מבריטניה 17,900 ומצרפת 16,400. מכון התרבות הרומני בתל אביב, איצ'רה, ארגן אירוע מקוון בפייסבוק בשני ביולי, המוקדש לאישיותו של לאדיסלאו רוט, מלחין, מנצח ופסנתרן, מוערר וידוע ברומניה ומחוץ לה. שירי אמיתי של אומנות ותרבות רומנית, בן מאה הוא השנה. לאדיסלאו רוט, אזרח כבוד של תמישוארה שבמערב רומניה, הוא אחד הדמויות הסמליות של תמישוארה מוזיקלית והיהודית. מרות יאשים את הקהל בהצהרה הבאה. זה די קשה שאני פה לא יכול להגיד קודם משהו מה שקשור לשנים הקשים. אני מבקש את הדואר, דואר חדש, לזכור את זה ולשמוע ולקרוא על, על זה מה שקרה עם העם היהודי באירופה. ושנשאר עם זה מפני שאין כבר הרבה אלה מי שיכולים לספר את זה. וזה לא צריך לשכוח. השני בשביל, ה... בשביל כולם, מה שאני יכול, יכול להגיד, שרק לחפש, לאכוף את הבן אדם. להיות, איך אני יכול להגיד לך, לדעת את זה שכולנו מאותו האלוהים ואנחנו מאותו הספורה, ולא חשוב הצבע ולא חשוב השפה, ולחיות בשלום עם כל העולם. זה המטרה. מכון התרבות הרומני בתל אביב ארגן בחמישי ביולי בפייסבוק את הפתיחה המקוונת של התערוכה של דן שילו בשם התבוננות פנימית. תערוכת הציור והפיסול שהתקיימה בין התארכים ראשון עד שלושים ביולי 2020 מכילה ציורי אקרילי כלבד, עשרה פסלי אבן ועשרה פסלי מתכת. כולם של בעלי חיים וצורות אנושיות. מרבית הציורים מתארים נופי טבע, סצנות רחוב ודיוקנים. פתיחת התערוכה כללה הצגת עבודתו של האומן, יחד עם ניתוח עבודתיו של דן שילום מאת גילה מילר, אומנית ישראלית ממוצא רומני. דן שילו, יליד 1945, בא ממשפחה עם שורשים רומניים, שחבריה מילאו תפקיד חשוב בתולדות הקהילה היהודית בתימישוארה שבמערב רומניה. בוגר הפקולטה לארכיטקטורה באוניברסיטת אילינוי בצ'יקגו, הקים, שילו, משרד הדיכלות מצליח ביותר באזור הגליל. בשנת 2007 החל ביצירת פסלי מתכת ובשנת 2009 החל לצייר בסדנאות שאורגנו על ידי המוזיאון לאומנות העכשווית בתל אביב. מכונות תרבות הרומני בתל אביב ארגן טיול קולינרי מקוון עם השב דניאל כץ. האירוע שודר במסגרת קפה רומני. האירוע התקיים ב-9 ביולי 2020 בעברית ושודר בעמוד הפייסבוק ובערוץ היוטיוב של המכון. האורח היה השב דניאל כץ מישראל, שיחד עם מנהל איצ'רי תל אביב, מרטין סלומון, הכינו שני מתכונים משפחתיים מהמטבח הרומני והיהודי. זו הייתה חזרה נוסטלגית של דניאל כץ לשורשיו הרומניים ולמטבח ילדותו. השב כץ, יליד ישראל ליוצאי רומניה, עבד במטבחים ובמסעדות יוקרתיים של רשתות מלונות החשובות בישראל, ומנהל סדרת תוכניות גסטרונומיות תחת הכותרת "שב דניאל כץ מארח". עם דגש על מסורות קולינריות במדינות כמו איטליה, ישראל ורומניה. אירועים גסטרונומיים בעלי ריח תבשלים רומניים הם המפגשים הקולינריים הפופולריים ביותר בסדרה זו. שריר האמיתי של הגסטרונומיה הרומנית, השף כץ, השתתף בתחרויות גסטרונומיות ברומניה ומבקר ברומניה מדי שנה בחיפוש אחרי השראה קולינרית ואלמנטים של מורשת גסטרונומיות לאומיות.